אז יש סיפור על יוצר הבריאה ויצורי הבריאה. בסיפור מדובר על זה שיוצר הבריאה, אלוהים, הגיע ליצורי הבריאה, לכל החיות שיש, והוא אמר להם, חברים, אני רוצה להחביא משהו מבני האדם, ואני לא רוצה שהם ימצאו את זה. בואו נחשוב ביחד איפה להחביא את זה. אז הנשר אמר, תקשיב, אני אקח את זה איתי, תביא לי את זה, אני אשים את זה במרומים, אני אתלה את זה איפשהו על ההר הכי גבוה שיש, כדי שהם לא ימצאו את זה. ואז יוצר הבריאה אמר לא, אבל בני האדם הם חקרנים מטבעם, הם בסופו של דבר יגיעו גם לפסגת ההר הזאת. ואז הגיע הדג ואמר, תקשיב, תביא לי את מה שאתה רוצה להחביא, אני אקח את זה לתחתית האוקיינוס, הם לא יגיעו לשם. הוא אמר, בני האדם בסופו של דבר מגיעים לכל מקום בעולם, הם גם יגיעו לשם. ואז הינשוף, עם החוכמה האדירה שלו, בא ואמר, תקשיב, אלוהים, אני יודע איפה אני יכול להחביא את זה. אז כל יצורי הבריאה ויוצר הבריאה שאלו אותו, איפה אפשר להחביא את זה? מה המקום שהם בחיים לא ימצאו אותו? הוא אמר, כדי שהם לא ימצאו את זה, בוא נחביא את זה בתוכם. הרי זה הדבר האחרון שהם יחפשו בו, המקום האחרון שהם יחפשו בו. וזה מטאפורה לזה שאנחנו כל החיים שלנו רוצים להשיג דברים חיצוניים, כסף, מעמד, טייטלים, רכבים, אבל בסוף הדבר אנחנו צריכים להיכנס פנימה ולהבין מה הנשמה שלנו רוצה, מה הדברים שהכי מעניינים אותם, איפה התשוקה שלנו נמצאת. ועד שלא נעשה את זה, לא נחווה באמת אושר אמיתי, לא נחווה רווחה אישית, לא נחווה באמת תחושת משמעות אמיתית.